יבואו ללכת ארץ הכנען, ויבואו ארץ הכנען. התורה לא כותבת סתם, לא מרחיבה דיבורים סתם. ויצאו ללכת ארץ הכנען, ויבואו ארץ הכנען. ואם תכתוב ויבואו ארץ הכנען, מה יהיה? אז הם לא יצאו. איך הם באו אם לא יצאו? וזה שיצאו. אם אתה אומר ויצאו ללכת ויבואו שם, גם כן. אלא השם יתברך מחשיב לו כל פרט במצווה למעלה בפני עצמה. יצאת מהבית בשביל ללכת לארץ כנען, כמו שציוויתי אותך. היציאה אני מחשיב אותה, ויצאו גם אם לא הגיע, גם אם לא היה מגיע, יצאת בשביל זה, נחשב לך. אחר כך הגעת, אז גם זה אתה הגעת, אני מחשיב לך. כל פעולה, כמו יושב אדם חשב לעשות מצווה ולא עשה, כאילו עשה, יצא לעשות מצווה, ולא יצא, יצא לברך ברכת הלבנה. פתאום באו עננים, כיסו את הלבנה, זהו, לא, כן. אבל על היציאה אתה תקבל שכר. על ויצאו ללכת ארץ הכנען, אתה תקבל בפני עצמו. ויצאו ללכת לברכת הלבנה, אתה תקבל בפני עצמו. יצא לבית הכנסת, היה שיעור תורה? לא, אין שיעור, סגור בית הכנסת היום. סגור. חשבתי, יש שיעור? לא היה. אתה תקבל על ויצאו, אתה תקבל. זה אומרת המשנה באבות. ארבעה מידות בהולכי בית המדרש. הולך ועושה, הולך ואינו עושה. הולך ואינו עושה, שכר הליכה בידו. אבל הוא לא עשה כלום. אבל הוא הלך בשביל לעשות. אחר כך לא יצא לו לעשות. מאיזה סיבה שלא תהיה, או היה סגור, או נרדם, או משהו אחר. שכר הליכה בידו. אבל יצאו ללכת, נמצא שכר בידו. זה השם דבר מצווה את אברהם, אבינו. דבר אחד לך לך. דבר שני, אל הארץ אשר אראך. דבר אחד זה היציאה. דבר שני זה ההגעה. כל פרט במצווה הקדוש ברוך הוא מחשיב אותו. איפה יש דבר כזה? יש לך בעל מפעל, יש לו פועלים. יגיד לו הפועל, אני יצאתי מהבית, אבל היה פקקים, לא הגעתי. הייתי תקוע 4 שעות, כבר עבר הזמן של העבודה. תשלם לי, אני יצאתי לבוא לפה, הוא ישלם לו? אם הוא אדם טוב, יעשה איתו חסד, אבל הוא לא חייב לשלם לו. אני יצאתי, הקדוש ברוך הוא כן משלם, על עצם היציאה הקדוש ברוך הוא משלם. אתה יצאת לכבודי, יצאת בשבילי, אפילו בסוף לא יצא לך לעשות את המצווה שחשבת, ויצאו ללכת ארץ הכנען, זה לחוד, ויבואו ארץ הכנען, זה לחוד, מה אתה שואל? כן, נכון, כמו שאתה אומר, כמו שהוא מספר, מה שהיה, מספר הגאון הרב שך, זכר צדיק לברכה, שהוא ראה בפנקסים של וילנה, שהיה כתוב שמה שהרבנית של הגאון מבינה באשתו הצדקת הייתה אוספת צדקות לעניים עם עוד יהודיה אחת. ופעם אחת ראו איזה עשיר וחיפשו אותו בבית, לא היה. אחר כך בשוק הם רואים אותו, אז אחת מהם הצביעה, הנה הוא. אז הלכו, התרימו אותו. היה ביניהם הסכם, מי שתיפטר ראשונה תבוא תגיד מה העסק בשמיים איתה על המצווה הזו שהם עשו ביחד. ובאמת כך היה, מי שנפטרה ראשונה באה, אמרה לה, אתה זוכרת, הכל שווה בשווה, תמיד הלכו והתרימו אותו דבר, הכל היה אותו דבר, אבל פעם אחת אני הצבעתי, הנה הוא, ואז התרמנו את העשיר הזה. על האצבע הזאת, על הרמה הזאת, השכר שלי הרבה יותר ממך. זה תראה שהקדוש ברוך הוא מחשיב לא רק את המצווה עצמה, אלא כל פרט ופרט במצווה. הגאון רבי יחזקאל אברמסקי עליו השלום, בזקנותו, ביקש מאחד מתלמידיו שיעשה לו טובה, ילך לבנק, יביא לו בול, קנה בול. טוב, הלך התלמיד, קנה הבול של הדואר, הביא לו. זוכר את הציור של הצבי, אברהמי? זוכר? זה היה הבול עם פעם. יופי, פעם הם היו רס כצבי, היום תוריד יהוד אחת. אז הוא הלך, קנה לו בול, הביא לו לערב. הרב לקח מעטפה שהיה על שולחנו, שם כסף, תרומה לאיזה משפחה ענייה, וסגר, הדביק את הבול, וביקש ממנו טובה לקחת את זה לדואר לשלוח. אמר לו התלמיד, הרב אני אעשה, בשמחה רבה, אבל למה כבודו פעמיים? פעמיים באבא, תלך תביא בול, עכשיו תלך תשלח את המעטפה. הרב יכל להביא לי את המעטפה מראש, הייתי הולך לדואר, קונה בול, מדביק אותו ושולח. למה לך תביא בול, עכשיו תחזור תשלח את המעטפה. אמר לו הרב, כשהייתי בכוחותיי,
הייתי עושה בעצמי הכל, לא הייתי משתמש באף אחד. זה מצווה, מצוות חסד, מצוות גמילות חסדים בגופו וממונו. הייתי הולך בעצמי, קונה בול, שולח, עושה הכל. היום הוא סגור בבית, אין לו כוח לצאת ולבוא. אז לשלוח בעצמי אני לא יכול, אבל להדביק את הבול אני כן יכול. מצווה בו יותר מבשלוחו. איך אני אוותר על חלק במצווה שאני יכול לעשות? נכון, את כל המצווה אני לא יכול. אבל זה, מצוות חסד הזו, פרט אחד במצווה אני יכול לעשות. להכניס את הכסף בעצמי אני יכול, לסגור בעצמי יכול, לשים בול בעצמי יכול. זה אני אעשה לבד, לא אמכור בשום עוד שבעולם. זה אנשים גדולים שידעו להעריך כל פרט במצווה. ידעו שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב, לא רק גלובלי, זה כולל, עשית, עשית. לא, על כל פרט ופרט, כל תנועה. כמו שהגמרא אומרת, ידוע לכולם, שכר פסיעות. מה זה שכר פסיעות? אדם הולך למצווה, הקדוש ברוך הוא משלם לו על כל פסיעה שהוא עשה, שכר טוב. אפשר להבין את זה? על כל פסיעה, אתה פסעת 3, אתה תקבל על 3. הוא פסע 30, יקבל על 30. זה פסע 300, יקבל 300. כמה יותר עשית? לא משלם רק על זה שבאת. טוב, באת, תשלם. לא, על כל פסיעה ועל כל טרחה. זה בא עם כאב ראש, זה בא בלי כאב ראש, זה כואב לו עין, זה... עייף, כל אחד לפום צערה אגרה. לפי הצער, לפי ההשתדלות, השכר. אומרת הגמרא, אגרה דקלה דוחקה. היה פעמיים בשנה שהיו מתאספים, כל רוב עם ישראל היו מתאספים לשיעורים של האמוראים הקדושים, והיו יושבים ושומעים שיעורי תורה, בניסן ובתשרי. אומרת הגמרא, מה עיקר השכר? כך רש"י מסביר, עיקר קיבול השכר בשיעורי תורה האלה שהיו, אומרת הגמרא, דוחקה, שכיוון שהיו אנשים רבים אז, היה דוחק. השכר שעל הדוחק יותר גדול מהשכר שהם קיבלו בעצם השנה. אגרא דקלה דוחקה, על הדוחק הוא מקבל שכר, על זה שהוא ישב צפוף לשמוע תורה. פלא פלאות על מה השם יתברך משלם, על מה השם יתברך מסתכל. כן, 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 בסדר, כן. אבל אתה רואה שהקדוש ברוך הוא משלם גם על זה. ישבת כמו סרדינים, תקבל שכר כפול. ישבת בכל אחד בספסל, אז זה אחרת. הקדוש ברוך הוא מונה, רבי רפאל ברוך תולדנו עליו השלום, כשהיה הולך מביתו לתפילה, גם בסוף ימיו, תמיד היה הולך ברגל. אנשים הציעו לו טרמפ, הציעו לו טרמפ. היה, אני לא יודע אם אתם יודעים איפה היה גר בבני ברק, יש היום רחוב הרב תולדנו על שמו, איפה שהוא היה גר, ברמת אהרון. מי שמע, היה הולך לבית הכנסת אור החיים של הרב בעדני, שיהיה בריא, והיה מתפלל שם כל בוקר. משמה לשמה, ואז בחול ללכת, בחורף זה גמבוץ וכו', הוא הולך ברגל. למה? אומר, מה רוצים? לאבד ממני שכר פסיעות? הקדוש ברוך הוא משלם על זה. ואצלו התשלום זה קרבת השם. זה לא העניין של שכר, עוד איזה מתנה. זה כמה יותר ליהנות מזיו השכינה, כמה יותר קרבת השם, איך אני אוותר על זה? זה הגדולים האלה היו מתבוננים בכל דבר מדבריהם. כל פרט השם יתברך משלם. שיוויתי השם לנגדי תמיד. היה גדול אחד, שכחתי מי זה היה, שהלך לבחור דירה. אמרו לו, התלמידים בדקו לו דירה שמתאימה לו, מצאו שני דירות שהם אותו קומה, אותו מחיר, אותו זה, רק שהרב יבחר, יחליט בין א' לב'. הרב הלך לראות את שניהם והחליט על אחד מהם. אחד המקורבים שאל אותו, ילמדנו רבנו, ודאי שיש לו טעם, למה אמר זה? לא אמר, לא משנה. לנו זה לא משנה, אנחנו ראינו המעלות אותו דבר. הרב בחר את זה ולא את זה, יש לרב איזה טעם שאנחנו לא השגנו. מה הטעם? אמר לו, בדירה הזו, יש, שאני עולה לדירה, יש 26 מדרגות. 26, תמיד יזכיר לי שם הוויה ברוך הוא. שם השם, גימטריה 26. אתה איפה הראש שלהם נמצא? דבקים בחי עולמים, דבקים בשם יתברך. למה הם ידעו? כל מחשבה הקדוש ברוך הוא סופר, כל מחשבה הקדוש ברוך הוא נותן, כל מחשבה הקדוש ברוך הוא מחשיב. פה אני אעלה, יהיה לי כל פעם תזכורת. 26 מדרגות, יהיה שם השם. מי חושב על זה? רבי דצדקה שהיה מחפש דירה, דבר ראשון בודק, סוכה ונר חנוכה.
האם יש מקום טוב לסוכה, מרווח, ויש מקום לשים נר חנוכה שיהיה פרסומי ניסה. זה דבר, בדיקה ראשונה. אחר כך תגיד לי כיווני אוויר ומטר מרווח ומטר עגול. עכשיו קודם כל נבדוק סוכה, למה זה היה העיקר אצלם בחיים, המצוות. המצוות היה העיקר אצלם בחיים. אז זה קודם כל, תבדוק את הדברים האלה. זה מה שקריטי אצלם, יותר משאר עניינים. שהגמרא אומרת לעתיד, כל אחד ואחד הקדוש ברוך הוא עושה לו חופה לפי כבודו. כל צדיק וצדיק, כל עובד השם, השם יתברך עושה לו חופה לפי כבודו. שואלת הגמרא, ועשן בחופה למה? הרי הפסוק בישעיהו אומר שיש גם כן עשן. למה עשן? מה צריך עשן? אומרת הגמרא, זה מפני שכל אחד נכווה מחופתו של חברו. במה נכווה? מה החופה שלו יותר גדולה? אדם פה לא יודע להעריך כל מילה אחת של תורה, כל מילה אחת של מזמור תהילים, כל מחשבה קדושה אחת, כל שיביתי השם נגדי תמיד אחד, כל מאמץ אחד קטן בעבודת השם, כל פסיעה למצווה, כל ויתור, כל העברה על המידות. אדם לא יודע להעריך, הקדוש ברוך הוא מונה וסופר. אתה היה לך 90, חבר שלך היה לו 91. החופה שלו גדולה ממך. וזה לנצח. וזה עד כדי כך הפרש, שזה נכווה משל זה. זה עושה לו קביעה. יכולתי גם אני להגיד עוד מילה ולהשיג את המעלות האלה. עוד מילה כפשוטו, עוד מחשבה כפשוטו, פסיעה כפשוטו, וכן על זה הדרך. להעריך כל פרט בעבודת השם. ממילא, זה בזה, זה בזה, זה בזה, כל אחד במידה שהוא מעולה בעל חברו, וכן על זה הדרך. כמה שאדם יותר קונה לעצמו שלמות, יותר מבוטח. מה? אני לא יודע. בוא נחכה, בוא נחכה. קשה עונשן של מידות. צריך אדם לדעת שכל פרט חשוב, כל פרט מעולה, וזה ליקר. לא אדם יגיד, טוב, בלב אחי כבר אני כאשר עבדתי, עבדתי. אין דבר כזה. מה שתרוויח, תרוויח. מה שתחטוף, תחטוף. אחד בא לרבי ניסים קרליץ, עליו השלום, בחור. אמר לו, הרב ברכה לשמירת העיניים. אמר לו, יש איזה פעם ביום שאתה נזהר, שאתה משתדל להיזהר? אמר לו, לא. הרב סיבב את פניו ממנו. אז מישהו שאל אותו, הרב, למה? הוא רוצה, אומר, הוא רוצה ברכה, הוא לא משתדל אפילו. הוא חושב שבברכה הוא יגמור את הסיפור. ואם לא ילך, לא יגיד, מה אתה רוצה? אני עשיתי את שלי, הלכתי לבקש ברכה, לא הלך. זה לא כך. אתה חושב שבגלל שאתה לא יכול, כביכול, אתה חושב שאתה לא יכול, אז גמרנו, על כל הקופה גמרת, זה לא נכון. תתאמץ, כל עצימה ועצימה זה רווח, כל מה שאתה תרוויח זה נצח. מה שלא הצליח 300 פעם במצווה מסוימת, זה לא אומר שפעם 301 הוא לא הצליח. אדם משתדל מה שהוא יכול, והוא יכול, כי השם יתברך לא נתן לנו תורה שאנחנו לא יכולים לעמוד בה. עמד וימודד ארץ, אומר המגיד מדובנה עליו השלום. הקדוש ברוך הוא עמד ומדד, מדד את החליפות שמתאימות לנו. מה מתאים לכל נשמות ישראל, זהו ציווה. מה שלא, מה שלא מתאים לכולם, הוא ישאיר את זה מחוץ למצוות. ישאיר את זה כחסידות, כחומרה, כהנהגה טובה, לא ציווה. למה? ידע שלא כולם יכולים לעמוד בזה. אבל מה שהוא ציווה, הוא מדד וראה שזה מתאים לכל נשמה שתהיה בעם ישראל. מביא על זה משל. אומר איזה כפרי אחד, הגיע פעם לעיר הגדולה. והנה הוא רואה איזה יהודי יוצא מאיזה חנות, ככה לבוש יפה ו... אומר לו, מאיפה הבגדים האלה? הוא לבוש כמו עיקר מגושם ובגדים סחבות, בלויי סחבות. אומר לו, זה החנות הזה שיצאתי עכשיו, עכשיו קניתי את החליפה הזאת. מצא חן בעיניו, נכנס בפנים. אומר לה, המוכר, תעשה טובה, תן לי חליפה למידה שלי. זה המוכר, הוא בתביעות העין כבר יודע את המידה, הוא הרבה שנים רגיל, הוא אומר, אתה 50, אתה 48, אתה 42, הוא אומר. מביא לו את החליפה, אומר לו בכבוד, לך תבדוד, חליפה, מכנסיים, בכבוד. ההוא
מפנה את המקום לקונים הבאים, מנסה להתמודד, להכניס את החליפה. עובר כמה דקות, בא למוכר, אומר לו, אדוני, זה לא המידה שלי, אני מנסה, לא הולך ללבוש. הוא רואה אותו ככה, שרבול אחד בקושי הצליח לדחוס חצי, והשאר תלוי עליו כמו כולם. הוא אומר לו, זה לא ככה. אתה צריך קודם להוריד את כל הבלוי הסחבות שלך, את המעיל הזה, את כל הסמרטוטים שעליך תוריד. אחר כך תלבש חומצה, תלבש חליפה, תראה איך יעמוד עליך, ספייס. אבל אם אתה לובש את זה עם כל הסמרטוטים שלך, בטח שזה לא ייכנס. כך אומר המגיד מדונה, אדם חושב, המצווה הזו אני לא מסוגל. או האיסור הזה הוא לא יכול לעמוד בו. לא מצליח. אז הוא חושב, זה לא בשבילי. אם השם היה יודע כמה יהיה קשה לי, לא היה מצווה אותי על זה. השם מבטר לי, בטח יודע. זה לא כך. אומר המגיד מדובנה, תדע לך, השם יתברך מדד לנו את המצוות, את כל התרי"ג בדיוק לכל אחד ואחד. זה יתאים. היי, זה לא מתאים לי. אני רואה קשה לי. זה בגלל שיש לנו סמרטוטים. יש לנו דברים שעשינו קודם, איזה עוונות, איזה בעיות, איזה הרגלים לא טובים שקנינו, ולכן קשה ללבוש את החליפה הנקייה שנותן לנו בורא עולם, במצוות שלו, בחלוקת הרבנן הזה. אבל אם אדם מוריד את הסמרטוטים האלה, זורק את החטאים שלו, חטאתי, עוויתי, פשעתי, עוזרני אל חי להכניע את יצר המפתה ומריע, נכון? כמו שאומר הפייטן, תוריד את הסמרטוטים, ובוא נשם תעזור לי לפשוט את ה... את הבגדים הצועים והלבש אותך מחלצות, אז תראה איך שהמצוות לבשות עליך, תפור עליך מה שנקרא, זה בול עליך, אתה תראה איך טוב לך עם זה, נעים לך עם זה, אתה שמח בזה. כך אדם זוכה לעבוד את השם בשמחה, שהוא מרגיש שטוב לו בעבודת השם. לכן אומר דוד המלך, מי האיש החפץ חיים, אוהב אם לראות טוב, אתה רוצה? קודם כל, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. סור מרע, אתה זורק את הסמרטוטים, אז ועשה טוב, אתה תראה כמה זה מתאים עליך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תראה, בראינו בפרשה שעברה, ויקח שם ויפת את הסמלה, לקחו את הלבוש לחסות את אביהם, את נוח. שם, איזה שכר קיבל? כן, אני רוצה לקרוא את רש"י, בוא נראה. אומר רש"י, כתוב ויקח שם ויפת, זה בפסוק כ"ג פרק ט', לא כתוב ויקחו שם ויפת, שם ויפת זה שניים, למה התורה הקדושה אומרת ויקח שם ויפת, כמו אחד, לשון יחיד, אין כתיב ויקחו אלא ויקח, לימד על שם שהתאמץ במצווה יותר מיפת, לכן זה נקרא ויקח, הוא לקח בעיקר, יפת נספח אליו. מה? כן. לכך זכו בניו של שם לטלית של ציצית. ויפת זכה לקבורה לבניו שנאמר אתן לגוג מקום שם קבר. מה כתוב פה? רש"י הקדוש אומר לנו דברי הגמרא בסנהדרין, שם התאמץ במצווה יותר. מי שמסתכל מבט רגיל לא רואה כלום. רואה שני אנשים לוקחים סמלה ביחד, שניהם אותו דבר. שניים אוחזים בתלית, שניהם נכנסים ביחד, ושניהם מכסים ביחד, שניהם הולכים פניהם אחורנית, כמו שצריך להיות. ואז היה נראה לו שניהם אותו דבר, ואם הוא רואה שם מקבל שכר כך וזה מקבל, הוא אומר, למה זה כך וזה כך, למה נשתנה אלו מאלו? הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות, הקדוש ברוך הוא מודד כמה מאמץ היה בכל פעולה. לא רק את עצם הפעולה, כמה מאמץ היה. לכן אומר הרמב״ם בהלכות תשובה שכל המשקל של המצוות והעוונות, אף אחד לא יכול לשקול את זה, רק משקל של אל דעות ברוך הוא. כי אל דעות השם ולא נתקנו עלילות. הוא יודע כמה כל מצווה שוקלת, כי כל, אפילו שניכם אותה המצווה,
כל אחד יתאמץ אחרת, כל אחד הקושי שלו הוא אחר, הניסיון שלו הוא אחר, זה גדל פה, זה גדל שם, כל אחד לפי הנתונים שלו, ככה השכר שמתלווה למה שהוא עשה. שם קיבל ציצית, יפת קיבל קבורה לגוג ומגוג, שהם יוצאים ממנו, ובני יפת, גומר וגוג. אז פה אנחנו רואים שעל מאמץ שונה מקבלים שכר גדול יותר. זה אחד. שתיים, מתי השכר של שם, מתי השכר של יפת? שם קיבל את השכר, תכף ומיד. מיד אחר כך, יש כבר אצל אברהם אבינו, אנחנו רואים שהיה לו ציצית. עם יחות ועד צרוך נעל, זכו בניו לציצית. עם ישראל קיבלו ציצית. עד היום אנחנו מקיים את המצווה הזו באהבה ושמחה. תלית קטן, תלית גדול, כל המקיים ציצית, אומרת הגמרא, זוכה ומקבל פני שכינה. זוכה ורואה פני שכינה. שקולה מצווה ציצית כנגד תרי"ג מצוות. גם מי שלובש ציצית, תמיד שיבדוק, שיהיה רגיל, כמו שידוע, מה שאומר האריז"ל, מביא המשנה ברורה, ציצית ראשי תיבות, צדיק יפריד ציציותיו תמיד. תמיד ישתדל לבדוק אותם, שהם באמת נשארו כשרים, גם במקום של הנקב, גם באורך החוטים, גם להפריד אותם בין הדבקים. לבדוק מדי פעם, בתלית קטן, בתלית גדול כל יום, לפני הברכה. ובכן, על זה הדרך, כדי שיקיים את המצווה. אחד בא לסטייפלר, ואיך שהוא נכנס, הסטייפלר אומר לו, למה אין לך ציצית קטן? אומר לו, הרב, יש לי. אומר, אין לך. הוציא, הראה לו. אומר, תבדוק את הפתילים. היה פסול. היה פסול. הרב רואה, אין לו ציצית. תבין, אדם צריך לבדוק. אז זה שכר שקיבל שם. וזה שכר שהוא קיבל אותו, כבר אנחנו מקיים אותו אלפי שנים. ואילו יפת מתי מקבל את השכר שלו? עוד לא קיבל. כשיבואו גוג ומגוג, אז הקדוש ברוך הוא ישמיד אותם על הרי ישראל, כמו שאומר הנביא, וייתן להם קבורה. ייתן להם קבורה. שכר המרחק של הזמן הוא עצום. שם כבר קיבל את שכרו, ויפת עוד לא. דבר נוסף, הבדל ביניהם, שם מקבל שכר של מצווה. הבנים שלך יקיימו מצווה, וכל אחד מהם על המצווה הזו יקבל שכר. ושכר כזה גדול, שהגאון מווילנה, כולם מכירים, עם כל עוצם תורתו, קדושתו ומעלותיו, שמי יוכל לשער, כמו שכותב החזון איש עליו, שהיה קדוש מעוטד להיגלות תורה על ידו. כך כותב החזון איש באיגרת על הגאון מווילנה. היה קדוש מעוטד להיגלות תורה על ידו. משמיים הביאו נשמה שכבר מעוטדת לכך. אדם שאי אפשר להשיג מה העולם הבא שלו, וכואב לו בשעת פטירתו על מה? אני נפרד מעולם יקר, עולם שאפשר להרוויח בו, במצוות ציצית שעולה כמה שקלים, לראות פני שכינה. זה כאב לו, יחזיק את הציציות ובכה. כל כך יש לך עולם הבא, על תורה ומעשים בלי חקר. עוד פעד אחת, עוד רגע של ציצית. עוד רגע של ציצית. אדם כאן נמצא בבית הכנסת, למה להוריד את הטלית מיד אחרי 18? תחכה, לעלינו לשבח, מה הלחץ? כל שנייה יש לך מצווה. כל שנייה מצווה. הגאון מבין הבכה, חבל לי על השנייה הנוספת שהייתי יכול לזכות אילו היה ניתן לו חיים עוד רגע אחת. זה שכר שקיבל שם, שכל אחד מבניו, מבני בניו לדורות שמקיים מצווה ציצית, זוכה לשכר בפני עצמו על כך. ואילו יפת, הבנים שלו, מה השכר שלהם? יזכו לקבורה גוג ומגוג. יהיה להם שכר על זה שהם נקברו? לא. הוא מקבל איזה שכר שאין לו פירות. כן. זה עוד פרט, שהשכר שלהם זה לאחר מיתה, והשכר של שם זה בחיים. אז תראו כמה הפרשים יש בין השכר של שם לבין השכר של יפת. ומה ההפרש היה בשעת מעשה? קצת מאמץ, קצת מאמץ יותר. אומר רש"י הקדוש, שם נתאמץ במצווה יותר מיפת. תראה איך השם משלם על קצת מאמץ. מזה אפשר להבין כמה אדם יכול להשיג לחיי עולם הבא נצח שבנצח. בלי סוף, בלי חקר. עוד קצת מאמץ, עוד קצת מצווה. אתה אומר לבן אדם, תעשה כך, כדאי לך, הנהגה טובה, מצווה תעשה, איסור, קשה לי. אני מקנה בך, אני מקנה בך שקשה לך. אני לא קשה לי,
אני מקבל שכר ברמה פלונית, אתה בגלל הקושי שלך אתה תקבל שכר פי 100 ממני, פי 1,000 ממני, אני מקנה בך. לשם היה קצת יותר קשה, הוא קיבל שכר 1,000 ידות מיפת, אי אפשר לתאר. גם הקדים אותו בשכר, גם כל בן שזוכה לזה מקבל שכר בפני עצמו, גם השכר הוא בחיים, גם היה עוד פרט שהזכרנו, לא זוכר. 4 חילוקים או 5. זה כל זה בשביל שיתאמץ במצווה יותר. כמה השם משלם, הפרשים, הפרשים של עולמות. שווה לאדם להשקיע. אדם ממהר לצאת, תעצור רגע בחוץ, יש קדיש, תענה אמן. אני ממהר, לא יקרה אסון. תענה אמן אחד, תענה 5 אמנים. כל אחד כזה היה שווה לרדת לעולם בשבילו. היה שווה לרדת לעולם בשבילו. אתה יכול בחצי דקה להרוויח את זה. לא יקרה שום דבר. אולי ענה אמן אחד. נכון. כמו שהזוהר הקדוש מספר בפרשת תרומה, על איש אחד שראה בחור שדילג מגג לגג, מאיגרא לארעא בשביל לענות אמן. שמע שבאים להגיד קדיש, תכף קפץ, כנראה לא היה גגות מסוכנים, כן? קפץ. אבל זה מעשה של מסירות. אדם יורד מהמדרגות, יורד מהסולם, הוא נתן קפיצה בשביל להרוויח אמן. אמר, וואה, זה חתן משובח, אני צריך אותו, חתן שלי. חיכה, יגמרו את הקדיש, הלך, דיבר איתו, אני רוצה כך וכך וזה, אולי נזכה להיות... הסכים, זה הבחור שיק הסכים. אז לא היה הרבה עוונטות. עוד פגישה ראשונה, שנייה, חמישית, בלבולי מוח. צ'ק צ'ק גורים העניינים. ולא ואחרי כולם... לקח אותו חתן, והנה אחרי זה, הוא אומר לו, תגיד איזה דבר תורה, סעודה של החתונה, סעודה של שבע ברכות? אני לא יודע, אני לא יודע להגיד חידושי. טוב, אולי לא יודע לדרוש ברבים, אולי הם את הדציבורה, אבל הוא יודע ללמוד. לא, הוא אותו אחר כך, לא יודע כלום. ברכת המזון הוא לא יודע להגיד. מה איזה פלונטר, מה עשיתי? הייתי צריך לבדוק קצת יותר טוב. הייתי צריך לשאול אותו לפני כן שאלות לעשות. הסתבכנו, והנה לילה אחד מגיעים אליו שני תנאים קדושים מהחבורה של רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום, רבי חייא אני חושב ורבי יוסי, שניהם הגיעו לשם צקי למצוות, אמן, חלמוך, ולנו שם, ישנו שם. כשהם קמו חצות, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקיך, מה מראה שהאדם מודה להשם על המשפטי צדקיך, על התורה שלו? שהאדם מסכים להשכים בשביל זה. אם זה לא היה חשוב לו, לא היה דבר שראוי לו להודות עליו, הוא לא היה משכים קום בשבילו. אבל אם אתה משכים קום בשביל זה, זה סימן שאתה מודה לי על התורה שנתתי לך. חצות לילה הקום, ועצם הקימה בשעה כזו מראה להודות לך על משפטי צדקך. זה עצמו מראה שאני מודה לך שנתת לנו משפטי צדק. קמה הוא לעסוק בתורה. קמה הבת של בעל הבית, הכינה את הנר, השמן, הפתילה, כל מה שצריך, וישבו בצד להקשיב ללימוד תורה של החכמים. והנה הם יושבים ולומדים תורה ומחדשים חידושים על הפסוק כי נר מצווה ותורה אור, ומדברים על מעלת המצווה ועל מעלת התורה וככה מחברים במילים מילים לצד אלאה ימלל. והנה פתאום הם שומעים קול של בכי, בכי. האבא גם כן שמע את ביתו בוכה, קם, מה קרה, מה קרה? תשמע, חכמים, איך מדברים על מעלתה של התורה הקדושה? כמה זכות יש למי שיודע תורה, מי שהוא תמיד חכם, מי שהוא עוסק בתורה, כל מילה של תורה שהוא לומד, תורה אור, זה מאיר לו את הדרך לעולם הבא, לנצח. והנה בעלי, החתן הזה, מסכן, לא יודע שום דבר, מנסים ללמד אותו, לא קולט. אז מה, הפסדתי את העולמי, הפסדתי?
אז החכמים ששמעו את הבכי הזה עצרו ובררו מה קרה, וסיפר האבא להם כך וכך היה וכו'. עוד הם מדברים, והנה מי מגיע? החתן. החתן מגיע, יוצא מהחדר. רבותיי, תרשו לי לומר בפניכם דבר אחד. והוא בכבוד. התחיל בפסוק. צעיר אנוכי לימים, ואתם ישישים. על כן זחלתי ואירה מחוות דעי אתכם. פסוק באיוב. אומר, אני צעיר לימים, ואתם זקנים ממני, חכמים גדולים, באים בימים. אני חושש לומר דברים בפניכם. אבל לכן אני מבקש מכם רשות שאני אדרוש דברי תורה. וישב ודיבר, פתח האור אביה בברכת מזונה ואמר חידושים עצומים ונוראים שהזוהר מביא אותם כמה דפים. כמה דפים, קוסמך עד, קוסמך תת, מעריך, כמה דפים של זה פרשת תרומה. מביא חידושים, חידושים עצומים. הבן איש חי כותב שמי שיקרא את הדפים האלה בסעודה עושה תיקון גדול באכילה שלו. עד כדי כך. עכשיו שכחתי להגיד פרט אחד. כשהוא בא לפניהם, עוד לפני שדיבר, רבי יוסי הסתכל עליו ואמר, אני רואה בו אור תורה. אני לא יודע, אבל האור תורה הזה או ממנו או יצא מבניו. אבל יש בו אור תורה. תראה איך דברים ניכרים על האדם, רק צריך עיניים קדושות שיוכלו לראות את הדברים האלה. אבל על האדם ניכר אם יש בו אור תורה או לא. ואז אחרי זה היה מה שאמרתי, וישב ודיבר ודרש, וכולם היו בשמחה גדולה. כשגמר את הדרוש, אמרו לו, מה הולך פה? זה מספר לנו שאתה עם הארץ. אחרי דקה אנחנו רואים שאתה חכם גדול. אמר להם, ברד רב ספרנה, אני בנו של רב ספרה. רב ספרה, חכם גדול. הגמרא אומרת, ודובר אמת בלבבו, רב ספרה. דובר אמת בלבבו. רק מה, אני הגעתי לעיר הזו, הייתי חדש. ובעיר הזו, הריות בתורה. אריה, אריה שאג מי לא יירה. פחדתי לפתוח את הפה שלי. אמרת, אני אפתח את הפה, יכולים להקשות עליי מכל כיוון. כיוון שזה אנשים גיבורי חיל בתורה. יש להם על כל דבר, חבילי קושיות, חבילי תירוצים, ראיות, פרחות. פחדתי לדבר. אמרתי, אני אשתוק. גזרתי על עצמי שתיקה חודשיים ימים. גזרתי שתיקה, שאני קודם אראה מה הולך פה, איזה סוג חכמים, מה הם מדברים, מה זה. עכשיו, היום בדיוק נגמר החודשיים. וברוך השם שהביא אתכם לכאן, כדי שאני אוכל לשמח את חמי, את בני ביתי בדברי תורה, שאתם רואים שאני ברוך השם יודע. רק עד עכשיו הייתי מנוע מלדבר, כי גזרתי על עצמי. עכשיו אני יכול לדבר. עשו, כתוב שם בזוהר הקדוש, שישבו החכמים איתו עוד שבוע ימים, ועשו להם כאין חופה מחדש, כאין שבע ברכות, בלי ברכות, רק סעודות של שבע ברכות לשמח אותם מחדש. כי לפני כן זה היה בצער של המרצות. עכשיו יודעים שהוא חכם. אבל במה היה המבחן? התברר שהמבחן היה צודק. במה בחן אותו האבא? שהוא קפץ לענות אמן אחד. קפץ לענות אמן אחד. יראת השם היא אוצרו. אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. וכי הוא לא ענה אמנים עד היום? ענה. לא שמע חזרה היום? שמע. אבל יש לי אפשרות להרוויח עוד אמן אחד. לא עשה. תאר לך אדם עם המפתחות, סוגר את החנות. בא מישהו, אומר לו, אפשר משהו? אם זה קיוסק על חצי שקל, לא תמיד יפתח לו. אבל אם זה, אני בא לקנות באלפייה וחצי, יפתח לו. מה השאלה? תבוא כל יום. אתה מבין? למה? הרווח. אבל לא הרווחת היום? הרווחתי. הנה, באתי לסגור כבר. הרווחתי היום. אבל אם אפשר להרוויח עוד, למה לא? ברוחניות על אחת כמה וכמה. נכון, עניתי אמינים היום, וגיעני מחר בעזרת השם יתברך, אני נותן חיים לכל חי, אבל אפשר להרוויח עוד פרט אחד, למה לא עשה? בחן אותו, והמבחן התברר כצודק, שבאמת היה יראת השם היא אוצרו, יראתו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. זה שנדע ערך של כל מצווה, איך אבותינו, רבותינו, איך רדפו אחרי קיום התורה על כל חלק קטן, מה שנראה בעיני אנשים קטן, בשמיים זה רווח גדול, בשמיים זה עולם מלא. שם האדם ירצה לענות אמן, אין. עד הקדיש של זרובבל בן שאלתיאל, שיהיה במהרה בימינו אמן, בבוא המשיח, עד אז במתים חפשי. אין מה לענות אמן.
אדם פה יכול לענות אמן, פה יכול לומר מזמור תהילים, פה יכול לומר עוד שורה של תורה, משנה, גמרא, הלכה, עוד סעיף אחד. שם זה רק להשתוקק, מי תנני כאחי קדם, מי יחזיר אותי להגיד עוד מילה אחת של תורה. למה שם רואה את השכר הגדול שניתן על כל פרט בעבודת השם. זה לימוד אחד. עוד לימוד, מה שאמרו בעלי המוסך, למה שם קיבל את השכר לבניו כשבניו עדיין בחיים, שאדם חי מקיים מצווה ציצית, ואילו יפת מקבל את השכר שאחרי מיתתם יזכו לקבורה, גוג ומגוג. למה זה בחיים וזה לאחר מיתה? אמרו בעלי המוסר, אם שם התאמץ במצווה יותר, פירושו שהוא עשה את המצווה יותר בחיות, יותר חי במצווה, לא עשה אותה ככה, רדום. עשה את המצווה בחיות, מקבל שכר מחיים. עשה את המצווה בבחינה של מת, ככה בסדר, בוא נעזור לך. אז גם הוא מקבל את השכר לאחר מיתה. שם הקדים את יפת, ויקח שם ויפת את הסמלה. שם היה הראשון לתפוס את הרעיון. לתפוס מה צריך עכשיו לעשות. אתה הקדמת אותו בשנייה, השכר שלך יקדם ליפת, ולא בשנייה, באלפי שנים. השכר של שם קדם את יפת באלפי שנים. כמו אצל שתי פרידות טובות שיש להקדוש ברוך הוא, רות המואביה קדמה 400 שנה לשל שלמה המלך. למה? הקדמה במצוות. כל מה שאדם זריז למצווה, כותב מרן השולחן הערוך, אדם לא התפלל בנץ, לא התפלל בנץ. אומר מרן, לא התפללת בנץ, מכל מקום, יקדים לקוראה כמה שיוכל. על קריאת שמע, על התפילה, יקדים כמה שיוכל. זאת אומרת, בשמיים מחשיבים לנפקמינה, האם התפללת, לא בנץ, בסדר, אבל האם התפללת בשבע או בשבע ורבע? האם בשבע ורבע או בשבע וחצי? יקדים כמה שיוכל. אצלנו, זה לא, תשמע, אם זה לא נץ, ובלב אחרי אני מספיק זמן קריאת שמע, אז מה נפקמינה, אם זה שבע או שבע ורבע, מה אם זה? אתה רואה שיש הבדל, שם הקדים את יפת, בכמה? בשנייה, הרי שניהם לקחו את הסמלה ביחד, הקדים אותו, לכן התורה הקדימה אותו, ויקח שם, הקדמת אותו בשנייה, שכר הוא קדם באלפי שנים. אדם מקדים את התפילה בכמה דקות, אל יהיה הדבר הזה קל בעיניך. אותו דבר ברכת המזון, יש אדם גמר את האוכל, אכל וסבע ודשן, עכשיו הולך, מטייל בבית, קורא משהו, מדבר בטלפון, מתקן איזה דבר, איזה דלת של ארון שהתפרקה, שוטף את הכיור, עושה את הכלים. כל זה אתה יכול לעשות אחרי ברכת המזון. תקדים את עצמך למצווה. יש לך מצווה, תעשה מהתורה, ואכלת ושבעת, וברכת את השם אלוקיך, שתברך. אינו דומה מי שמברך כשהוא שבע, שמברך אחרי שכבר עובר לו הטעם מהפה. עכשיו שהטעם של מה שאכלת בפה, עכשיו תודה על זה, תודה, תודה השם שנתת לי. תברך, הוא מעכב את עצמו. קודם כל הוא עושה כך ועושה כך, ויש לו שיחה דחופה, זה אחרי הכל. השיחה הדחופה ביותר כעת זה ברכת המזון. אותו דבר ברכה אחרונה אחרת, בורא נפשות, על המחיה, לא משנה, אשר יצר, ככה נמנע מהאדם גם כל מיני ספקות. ברכתי או לא ברכתי, ברכתי או לא ברכתי, לא זוכר, ברך אשר יצר, לא ברך אשר יצר. למה לא זוכר? לא ברך מיד, לא ברך מיד. הלך, התעסק, דיבר, ענה, לא ברכת מיד, זה המחיר, ספקות, נפשות, לא זוכר, ברכתי, לא ברכתי, וכן כיוצא בזה. תקדים את עצמך למצווה, הברץ לדבר מצווה, דרך מצוותיך ערוץ, כי תרחיב ליבי. שניהם עשו את המצווה, מה ההבדל אם רצתי או הלכתי? אתה רואה שיש הבדל אצל הקדוש ברוך הוא. זה שרץ, מהר את עצמו למצווה, כי תרחיב ליבי, הוא זוכה לפתיחת הלב לעבודת השם. איזה מתנה, איזה מתנה הוא זוכה. למה מיהרת את עצמך למצווה? הקדוש ברוך הוא מסתכל על כל פרט איך עשית ונותן שכר בהתאם. בזה ובבא. הגאון רבי דצדק עליו השלום, כשהיה אחרי הלב, כשהיה כבר קשה לו,
היה קשה לו למהר את ההליכה, היה הולך לאט, אבל כשמגיע כבר סמוך לבית הכנסת, היה ממהר, מחיש את צעדיו, קצת יותר לפי יכולת זקנותו, קצת יותר מחיש את צעדיו. למה? דרך מצוותיך ערוץ. חשתי ולא התמעמדתי לשמור מצוותיך. הרב שלמה בן שמעון, אני לא יודע אם אתם מכירים, אדם גדול, בנו של הגאון רבי מנצור בן שמעון. הוא אב בדין היה פה בירושלים, הוא גר בבני ברק. אדם גדול, וכגודל גדולתו, גודל ענוותנותו, גודל צניעותו. לא תשמע עליו כמעט, אבל אני אומר לכם, אדם גדול מאוד, בנגלה ובנסתר. בן פרדסו, השם ייתן לו חיים טובים וארוכים, והרפא אותו רפואה שלמה. אני זוכר בילדותי, הוא בחנוכה, היה אחרי ערבית, היה אומר, רבותיי, עכשיו רצים לדבר מצווה, עכשיו רצים להדלקת נרות חנוכה. והוא, שהוא דיין בבית דין הגדול, רץ הביתה, לא היה הולך, רץ. אנחנו מתביישים, מה אתה רץ ברחוב, לא נעים, מה יגידו, חשומה, רץ. רץ לדבר מצווה, הם ידעו, הם יודעים מה זה מצוות, יודעים מה זה מצוות השם. אם היו אומרים לך, יש אחד מחלק שם $100, לא מיליון דולר, $100. אבל עומד להיגמר לו החפיסה שם, עומד להיגמר. לא היית רץ, לא היית חושב אפילו. היית מחליק 3 פעמים עד שאתה מגיע. הם יודעים מה זה המצוות. הם יודעים מה זה המצוות, כי הם חיינו באורך ימינו. והם נגיעו מה בלילה. אדם עושה כך, ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים. זה שאומר השם יתברך בהפטרה, ואתה ישראל עבדי, יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם אוהבי, אשר חזקתיך מקצות הארץ ומאציליה קראתיך, ואומר לך עבדי אתה, בחרתיך ולא מאסתיך. ואז אומר לנו השם יתברך, אחרי השבחים האלה, אומר לנו השם יתברך, אל תירא כי עמך אני, אל תשתע כי אני אלוהיך. אל תשתע זה לא ימס לבבך. כי אני אלוהיך, אימצתיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך במין צדקי. מה זה כל הכפילויות האלה? לפי מה שהראינו בהתחלה בסייעתא דשמיא, שכמו בציווי, ככה שכר. בציווי הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך. כופה לדבר במילות שונות. בעקדה, את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק. שוב כופל, כופל. ולמה? אמרנו, אומר רש"י הקדוש, לתת לו שכר על כל דיבור ודיבור. וכך בעוד מצוות שנכפלו בתורה. מצוות תפילין, אמרנו, מצוות יציאת זכירות, יציאת מצרים, ועוד מצוות. הכל, כשאדם מקיים את אותה המצווה, מקבל שכר על כל הכפילויות שלה. על כל דיבור ודיבור. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, זה תראה שאני נותן לך שכר על כל פרט ופרט, על כל דיבור ודיבור. אל תירא כי עמך אני, זה תואר אחד, עמך אני. אחר כך, אל תשתע כי אני אלוהיך. 2, אימצתיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך. הקדוש ברוך הוא משלם על כל פרט לפי עניינו. על פרט הזה מגיע תמיכה, על פרט הזה מגיע עזרה, על פרט הזה מגיע להיות עמך, על פרט הזה מגיע לאמץ את ידיך, אימצתיך,
כל פרט ופרט הקדוש ברוך הוא שוקל את השכר המדוקדק כנגדו. וזה פלא, זה פלא פלאים. מי יכול לעשות דבר כזה? רק השם יתברך, כמו שאומר הפסוק, קורא הדורות מראש, אני השם ראשון ואת אחרונים אני הוא. רק הוא יתברך יכול לשלם שכר כך. וזה מעודד את האדם להתאמץ במצוות, כי על כל מאמץ הקדוש ברוך הוא משלם. הבבא סאלי עליו השלום, כשהיו באים אליו חכמים לבקר אותו, לשאול בעצתו, להתברך מפיו קודשו, היו מגיעים, גם כשהיה זקן וישיש, היה מבקש שיתמכו בו מזה אחד ומזה אחד, שיוכל לעמוד לכבוד החכם שנכנס. אתה בעצמך גדול עולם, בתורה, בצדקות, בחסידות, בפרישות. אתה בעצמך גם זקן, הוא בא בימים. זקן לא חייב לקום לזקן אחר. ועם כל זה הוא לא מוותר. אם הייתי מחפש פטור מהמצווה, אתה צודק. הנה מצאתי פטור, גם אני זקן וגם שקנה חוכמה, הכל בסדר. אבל אני לא מחפש פטור, אני רוצה לקיים את המצווה. אני רוצה לעשות מצווה. אם אני אקום לו, לא יהיה לי מצווה? מכבדי יכבד, זה כבוד שאתה מדי חכמים, זה כבוד של הקדוש ברוך הוא. מתאמץ, מתאמץ במצווה. מתאמץ, תתמכו בי שאני אצליח לקום. ויתחזק ישראל וישב על המיטה. כשיוסף הצדיק נכנס, יעקב אבינו התאמץ לקום. התאמץ להתרומם. זה הם לא חיפשו פטור מהמצוות. אדרבה, חיפשו עוד מצווה ועוד מצווה. רבי ברוך תולדנו עליו השלום שהזכרתי, זכר צדיק לברכה, היה מעריך בתפילתו הרבה. אני הכרתי אנשים שהתפללו עמו. והיו מדברים נפלאות על הצורה של התפילה שלו. איך שהיו פניו בוערות, אדום, ככה. והיה זולגים מעיניו דמעות. כל יום, כל יום, היה בוכה בתפילה. רחמים ותחנונים לפני המקום. אתה זוכר? הנה, הוא זוכר. ובני ברק, איפה? באור החיים. נכון, היה תורח הולך לבתים לרשום את הילדים לתלמודי תורה, נכון. היה תלמוד תורה אוהל משה שם למעלה של הרב מלכה, שם הוא היה הולך, נכון? כן. אז הוא רבי ברוך עליו השלום, ככה כל תפילה הייתה כמונה מעות, כמונה מרגליות. פעם כשהוא יצא מהתפילה, הנכד שלו, היה נכד קטן שהיה איתו, יצאו עוד מבני ביתו, היו מתפללים עמו, יצאו. אחד הנכדים הקטנים שאל אותו, סבא, בתמימות של ילד, שואל אותו, סבא, אתה צדיק. והקדוש ברוך הוא ישמע לך גם במילה אחת שאתה תבקש. למה אתה צריך כל כך להתחנן? למה אתה כל כך מתחנן, בוכה, מעריך? אתה צדיק אתה, מה הבעיה? חייך, רבי ברוך. אמר לו, בני, תזכור ותדע. יש אנשים שמתענגים לעמוד להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. זה העונג שלהם. אם הייתי מחפש רק לפעול איזה דבר, אז השאלה שלך טובה. אתה יכול לפעול בשורה אחת, אבל אני לא מחפש לפעול, אני רוצה לדבר עם השם. נעים לי, עונג הוא לי להתפלל להשם. הם חיפשו את המצוות, הם אהבו את המצוות. הוא כותב בספרו קיצור שולחן ערוך, יש לו ספר קיצור שולחן ערוך. הוא כותב שמה, זה אגב שהזכרנו את התפילה שלו, אני אומר את זה, שזה עצה. הוא כותב שזה עצה טובה, בדוקה ומנוסה לכוונה בתפילה. הרבה אנשים שואלים, איך אני אכוון בתפילה? איך המוח בורח, המחשבה בורחת? אומר רבי ברוך עליו השלום, לא להתקדם למילה הבאה, לפני שכיוונתי את המילה הקודמת. אמרת ברוך? יופי. הבנתי מה זה ברוך? הלאה, אתה. הבנתי מה זה אתה? השם. הבנתי מה זה? אלוקנו.
אל תתקדם, אתה ממהר, ממהר, עוד מילה, עוד מילה, עוד מילה, עוד מילה, ואתה הראש בורח באחד. אם אתה לא מעובר למילה הבאה עד שלא גמרת עם המילה הראשונה, מעין העצה הזו, אומר החפץ חיים עליו השלום, שבין כל ברכה לברכה, רבי ברוך אומר כל מילה ומילה, ואז לא יברח לו המחשבה בכלל. אבל מי שלא עושה, לא זוכה לעשות את העצה הנפלאה הקדושה הזאת, שזה באמת בדוק ומנושא, אומר החפץ חיים, לפחות בין כל ברכה וברכה, יעצור. יעצור. לא, חונן הדעת השיבנו. לא, חונן הדעת, עכשיו תעצור. מה אני הולך לבקש בברכה הבאה? ברכה הבאה אני הולך לבקש תורה, הולך לבקש עבודת השם, קרבת השם, תשובה שלמה. זה אני הולך לבקש עליי ועל כל הדור. עכשיו תתפלל, השיבנו אבינו לתורתך, קרבנו מלכנו. כשאתה מכין את עצמך, מה אני הולך לעשות עכשיו? כל הבקשה, אחר כך היא נהיית בקשה ולא גרסה. היא נהיית בקשה. אתה מכין את עצמך שאני הולך לבקש, הולך לבקש דעת, הולך לבקש הבנה בתורה, הולך לבקש שאני אדע לצאת עצה נכונה לשואל, הולך לבקש שאני אזכה לסליחה על עוונותיי. אתה עוצר לפני הברכה וחושב. יפסיד, כותב רבי ברוך, אף על פי שתארך תפילתו, לא יחוש. כי זה התפילה, תפילה היא עבודה שבלב. זה המצווה. יפסיד, ישתוק בשמונה עשרה ויחשוב את הקדוש וברוך. מה? לא. החפץ חיים עליו השלום כותב שכיוון שהניסיון מראה שהמחשבה בורחת, שאדם, בסדר, אם לך לא אשריך, אנחנו מדברים לאנשים כמונו, שהמחשבה בורחת בתפילה, אז אומר עצה טובה, שלפני הברכה תחשוב מה אתה הולך לעשות עכשיו. כשאני חושב מה אני הולך לעשות עכשיו, אז הכל אחרת. אם אני לא חושב מה אני הולך לעשות, אז אני קורא את זה בשגרה דלשני. מה? עצה טובה כמה שמלן, כן. אבל אתה תראה שאם אתה גם כבודו יזכה לעשות את זה, התפילה שלך כמה שהיא טובה היום, היא תהיה טובה פי מאה. אני אומר לך, הרגשה, התחושה היא אחרת. התחושה היא תחושה של מתפלל, של מבקש, לא של קורא. מה? זה עזרה לזה, זה עזרה לזה. הברכה תהיה אחרת לחלוטין. תנסה, זה לא לוקח יותר משתי שניות. לא לוקח יותר משתי שניות. בין כל ברכה לא קרה שום דבר. בשביל זה אנחנו בבית הכנסת, בשביל לעבוד את השם. אדם נמצא בחנות 10 שעות, לא 2 שניות. בבית הכנסת אדם נמצא. נכון, זה לא סותר. זה לא סותר, זה דרך להגיע לזה. אז נעשה גם את זה וגם את זה. זה כולו רווח, זה כולו רווח. תדע לך, כותב, כן, שכחתי מי אומר את זה. שכחתי איזה ספר כותב את זה, שאלמלא שרבותינו תקנו לנו, האבות הקדושים תקנו את התפילות, בכנסת הגדולה תקנו לנו את הנוסח, לא היינו מעלים בדעתנו שיש זכות ואפשרות לבן אנוש לדבר עם הקדוש ברוך הוא. היי עולה, מלאכים ושרפים, נהר דינור, נגיד ונפק מן קודמוהים, ממה נעשה נהר דינור שהוא של אש? מזיעתן של חיות, מהזיע, מהחלחלה, שהם עומדים לפני השם. שאנחנו נבוא נדבר, באו גילו לנו רבותינו הקדושים, כן, ולעובדו בכל לבבכם, זו תפילה. השם רוצה שתעמוד ותדבר איתו. השם רוצה, אז אנחנו נחטוף את זה, נחטוף את המילים, אנחנו נעמוד, עד רבה. לא יקרה כלום. 5 דקות, ייקח 5.5 דקות, ייקח 6 דקות. לא קרה שום דבר. עוד דקה אחת, בסדר, אנחנו מדברים, אמרתי לך, לאנשים כערכי. ייקח עוד דקה, לא קרה שום דבר. עוד דקה, אתה עושה עבודת השם. מה יש בזה? דקה ביום אתה מוסיף בשביל הקדוש ברוך הוא, זה כולו רווח. החיבור, הקדושת לוי כותב, שהתפילה, לשון נפתולי אלוקים נפתלתי, לשון חיבור.
לשון חיבור בין האדם לקדוש ברוך הוא. זה נותן לאדם תחושת חיבור אליו יתברך. וזה כמה שהוא יכוון יותר, לא רק, גם כוונת המילים, אבל לעזור לכוונת המילים, זה ההפסקה הזו שאמרנו. וזה לא לוקח הרבה. סידור כוונת הלב, למשל, בין כל ברכה וברכה, הוא הביא איזו התבוננות של שורה אחת או שתיים לברכה הבאה. אם אתה מחזיק אותו פעם אחת, תחזיק אותו, ותשים לב למה שכתוב, לא בתוך הברכה, מצידי לא בתוך, רק הביניים, מה שהוא מביא להתבונן על הברכה הבאה, אתה תראה איך שיתהפך העולם. העולם האישי של התפילה, שעומדת ברומו של העולם, הכל יתהפך. וזה לא המצאה של הכותב, אלא הכל שמע לוקט מרבי יונתן אבשיס ומהחפץ חיים בעיקר. הדברים האלה שלפני הברכות. וזה באמת הופך את התפילה למעמד של מתפלל. זה אחרת. אנחנו שומעים סיפורים על גדולים, באמצע התפילה הוא לא שם לב, לא שם לב, לא ראה, לא שמע. למה אצלנו זה לא כך? למה אצלנו זה לא כך? כי אנחנו לא, אני מדבר עליי, לא מתפלל. אני קורא מה כתוב. אבל אם אדם יחשוב את המחשבות שאמרתי בשם גדולי עולם, זה יעשה לו שהוא לא רק יבין מה כתוב, אלא יבקש את מה שכתוב. רצית להגיד משהו? אני זוכר שעליו השלום רבי שלום משאש, זכר צדיק לברכה, דיבר פעם ביזדים, אז הוא סיפר, הוא שאל, הקדים שאלה, אומר רבותינו אמרו בברכות, כל הקובע המקום לתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו. הוא למה? שכר כזה גדול? מה? הבן איש חי מביא את דברי הגמרא הזאת, כן. כן. אז כל אלוהי אברהם בעזרו. למה זה כל כך תואר, איך נכון? וכשנפטר עליו יחסים את המידיו של אברהם אבינו, מה כל כך? אומר, תראה היום, כך הוא אמר, היום תראה בבית הכנסת, כל אחד יש שם על הכיסא. הנה זה אברהם, זה פה, כהן, לוי, ישראל, הכל כתוב, כל אחד קונה בכמה שקלים ויש לך כיסא קבוע. מה המעלה הגדולה כל כך? קובע המקום לתפילתו, אלוקי אברהם בעזרו. מתלמידיו של אברהם אבינו אומר הרב, אלא אני פירשתי, אומר פירשתי אני הצעיר, מי שזוכר אותו חיה מדבר, אומר, הקובע המקום, לא הכוונה רק לכיסא, קובע המקום, את הראש שלו הוא קובע בתפילה, הראש שלו לא בורח ממקום למקום, עכשיו בתפילה הוא בלונדון, אחר כך הוא בזה, אחר כך הוא שם, לא, אני בתפילה עכשיו, אני עומד מדבר עם קוני, זה בטח, אלוקי אברהם בעזרו, כמו שאברהם עודנו עומד לפני השם, אברהם התפלל לפני השם, בדש זה היה תפילה בלי שוטטות. זה אחרת לגמרי, ואז הוא סיפר, אומר פעם אחת, אני הייתי בתפילה, והגעתי לברכת מחיי המתים, והתרגשתי, התחלתי לחשוב, איזה יופי, בעזרת השם יתברך, שנזכה יהיה תחיית המתים, הראה את הסבא שלי, רבי מימון, ואת האבא, ואת הזה, ואת הזה, התחיל לבנות צדיקים, המלאך רפאל ברדוגו, כל זקניו הקדושים. והתחלתי לחשוב, פתאום אני מוצא את עצמי ברפאנו. או, אמרתי, גמרנו. אני כל ברכה עוצר, בין ברכה לברכה, עד שאני גומר לחשוב את אותה הברכה. תחשוב מה שאתה רוצה, אותה הברכה תגמור. גמרת את הברכה, יש לך עוד מה לחשוב מהברכה הזו, תחשוב. אחר כך אני אתחיל ברכה הבאה. ואז הוא אמר, הוא לא הביא את החפץ חיים. מהניסיון, הביא את זה שהמחשבה בורחת, ולפעמים אפילו מתוך התפילה היא יכולה לברוח, מתוך הכוונה בתפילה. אם אתה עוצר, עשית הפסקה, עכשיו אתה מחזיר את עצמך למקום. מחזיר את עצמך, עכשיו תמשיך. אבל תראה גם את גדולתו. שאצלנו זה קורה כל יום, שלוש פעמים ביום. ואצלו הוא מספר, פעם אחת ברכתי ויצא לי, פצעתי את עצמי ברפאנו. אתה מבין? אנשים גדולים יודעים שהם עומדים, דע לפני מי אתה עומד, עובדים את קונם באימה וביראה ובשמחה. כן. שאפילו קובע אומר פה החכם בשם רבנו יונה בברכות שהקובע המקום לתפילתו זה לא שרק את זה יש לו אלא הוא כל כך אדם שחביב עליו עבודת השם כל כך מהדר במצוות או לעשות אותם בשלמות על צד היותר טוב שלא רק שהוא מתפלל כל יום אלא הוא גם קובע המקום לתפילה